Jimmy. מלון רדיסון בלו. אגני? הלאה. עוד עשרים. הלאה, הלאה. עוד עשרים. כן. המסג'ס, מי ששם לב והתחיל קצת לבלות... עברים, חבר'ה לימדו אותי, אותו חצי שעה, חצי שעה. זאת אקדמיה של גלתי? גלתי אקדמי. נכנסנו לתוך זה לא היינו כרגע כאלה עצבנים אגרסיביים פה יש דבורים לדברים מסוגלים חיות חיות פליציצה, לא? פליציצה, כן פליציצה למה זה היה מגיעים? נסענו בזה כדור שלג, הוא נראה כמו כדור שלג, יש אותו בלבן, יש אותו בסגול, אנחנו נראות אותו בהמשך. יאל, עצי במבוק. לפעמים הוא בודק אם המלכה נמצא, לפעמים יש מצב של שוד. של משפחה אחת, שודדת למשפחה אחרת את האוכל. לפעמים יש התנחלות, כוורת עוזבת, משפחה עוזבת, בגלל כל מיני סיבות, אתה מתנחל במקום אחר, הוא צריך לדעת. זה לא, אתה שם את הכוורות, אתה בא לבדוק את הדבר, זה עבודה שלמה. ויכול להיות שזה חלק מהעבודה. לפעמים בודקים, מחקרים, לראות איזה כוורת מוצלחת יותר, מוצלחת פחות, לראות, יש משפחה. זה לא היה מקום שאמרת, הוא לא היה אזור ששולט ועל איזה מעבר הכרחי, זה לא היה איזה מבצר מבוצר שקשה להגיע לה בין שרשרת של ערים, פשוט חן, והחן הזה יושב על אם הדרך, צד אחד הים, צד אחד הערים. ואם אתם זוכרים, אמרתי לכם היום שגם בצ'רנלי, בכפר שאנחנו נתראה איזשהו מסגד, זה
הבנתי. לא לאחר לעבודה, לא לך תנקפים. Дорогие друзья, вы знаете, в Украине на телевидении крутится ролик про Батуми. זה כבר שנים שם עושים משפטים.
Mestia Savanti. באזור המוזיאון של משפחת מרגיאני. זוכרים שהיינו דדיאני? וואו. אה? מה אתם? הייתה מלחמה, חדר מלחמה, שם הוציאו את השמן החם, ושם הוציאו את האבנים, את הבליסטראות. 3.5, 3.5. תחשוב. כן. בתורה, או בכל התנ"ך, מקריבים קורבן בשביל להגיד לא יותר מפריע אחר כך. שהוא בעצם היעלום שבכתר, כתר הקפקז, הר די גבוה, 4,700 מטר, מסוכן מאוד לטיפוס. אנחנו יורדים לאט לאט למטה, נמצא את המיניבוס ולהחזיר אותו אלינו, ושמחה צריכה לחכות פה כי כל מיני חלקים. Ну, что я, это всё. Ну, что я, это всё.